איתנו באולפן, עורכת הדין הדס בראבה, שלום לך גברתי. בראבה, בוקר טוב. בראבה, מומחית למשפט מנהלי ודיני חינוך, ואני שואל אותך, האם צריך לדרוש או אפשר לדרוש מגן ילדים להציב מצלמות שישדרו בשידור חי, כל הזמן? אני חושבת שחייבים לדרוש מגני הילדים להציב מצלמות, זה לא תמיד ימנע מקרה התעללות, הרי באותו פעוטון שבו נהרגה הפעוטה יסמין, הייתה מצלמה, זה לא מנע את המקרה. אבל אני אגיד מדוע אני חושבת שבגני הילדים ככלל, לא משנה אם מפוקחים, לא מפוקחים, חייבים להציב מצלמות. עצם הצבת המצלמות מעדכנת את המטפלות, מיידעת אותם שיש עין נוספת על המעשים שלהם. זה חשוב בעיקר במסגרות שבהם הצוות הוא יותר קטן ומצומצם. אבל אין מחויבות חוקית של גן להיענות לדרישה כזו. אין מחויבות, ולכן אני חושבת שהדבר צריך לעשות בחקיקה ראשית. בכלל, אני חושבת שצריך להכניס לפיקוח את גני הילדים הפרטיים, ולקבוע שכל אחד חייב ברישיון, ואז אחד מהתנאים לקבלת הרישיון יהיו הצבת מצלמות בכל המתקנים של הגן, כולל במבנה עצמו, בחצר וכדומה. ועכשיו נשאל את השאלה הבאה, האם זה חוקי שאני אלביש מצלמה נסתרת על הילד שלי, על התיק שלו, איזשהו ציוד מקליט, ואשלח אותו עם זה לגן? אז לצערי הרב, בשנים האחרונות הפרשנות בפסיקה אוסרת את זה. היו מקרים שבהם הורים הציבו מצלמות בתיק של הילד או על גבי הילד, ולאחר מכן רצו להשתמש בזה כראיה, אפילו במשפטים פליליים בגין התעללות, וההקלטה הזאת נפסלה בתור האזנת סתר. ראיה שמוכיחה התעללות בילד, הסיפור מגיע לבית משפט, ואז בית המשפט אומר, לא, אי אפשר, ההורה לא יכול להציג את זה כראיה? לצערי היה פסק דין כזה ממש מלפני כחצי שנה. אני חושבת שהפרשנות הזאת, אגב, לא מחויבת המציאות. אני חושבת שכן בתי המשפט היו יכולים להגיד, יש פה הורה שהוא אפוטרופוס של הילד, הוא רשאי להציב את המצלמה על גבי הילד, כי הילד שיחה או למה שמתרחש בגן, ולעשות בזה שימוש. לצערי היום המגמה בפסיקה לא ממש מאפשרת את זה, ולכן יכול להיות שצריך או פסיקה בדרג יותר גבוה, או שינוי של החקיקה גם בהיבט הזה. אבל זה מאוד בעייתי. הסביר רגע את העניין המשפטי. אני לא יכול לשים על הילד שלי, איזשהו אמצעי מקליט, כדי שאני אדע, שאני אשם בשקט, שלא מתעסקים איתו, שלא מתעללים בו, אני לא יכול לעשות את זה? השאלה היא מה אתה עושה עם זה אחר כך. אם אתה הצבת בתיק ואף אחד לא יודע, ואחר כך אתה מחליט להוציא את הילד שלך באגן, בגלל ששמעת שם דברים לא טובים, אז אף אחד לא ידע. אבל אם אתה רוצה אחר כך לעשות בזה שימוש במסגרת משפט, זה יהיה משהו שהוא בעייתי. ואם אני עושה שיימינג לאותו מוסד שמתעללים בו בילדים? אז גם לגבי שיימינג, צריך להבין שלהפיץ תלונות על מוסד כזה או אחר, זה יכול להיחשב כלשון הרע. ואז נשאלת השאלה, האם יש הגנה, האם הדברים שנאמרו היו אמת? אז אם יש לך הקלטה שמוכיחה שזה מה שהיה שם, תוכל לטעון אמת דיברתי. או לחלופין, ברגע שאתה מגיש תלונה לגורם מוסמך, אז התלונה הזאת היא מוגנת מבחינת דיני לשון הרע. אבל אם אתה עכשיו מעלה פוסט בפייסבוק וטוען שגן כזה או אחר התעלל בילדים, אתה חושף את עצמך לתביעת לשון הרע. עד כמה המגמה של פעולה משפטית נגד גנים או פעוטונים או בתי ספר אפילו, זו תופעה מוכרת ונרחבת ורחבה, כפי שאת מכירה אותה מקצועית. אני יכולה להגיד שאני מטפלת בעשרות תיקים בבית הזה, גם במסגרות מפוקחות וגם במסגרות לא מפוקחות. הכל אלימות או גם תופעות שונות? לפעמים גם זה רשלנות. לצורך העניין יש לי תיק שבו ילדה ננשכה מספר מרובה של פעמים בפנים שלה על ידי ילד אחר, פשוט בגלל שהמטפלות לא דרכו לשים עין. היה מקרה בשנים האחרונות שבו פעוט פשוט נחנק מריפלוקס שעלה לו, ובגלל שהמטפלת לא הייתה באזור ולא שמה לב, זה הוא נפח את נשמתו. יש גם מקרים שהם לא התעללות מכוונת בפעוטות, אבל חסר אנשי צוות וחסר תקינה אמיתית שתבטיח שלא יהיה מקרים של רשלנות בגן. מה האור בקצה המנהרה? אני מאוד מאוד מקווה שלמרות כל ההפגנות שהיו בשנים קודמות ומחאות שלא צלחו, אני מקווה שהפעם המדינה תתנער ותחליט סוף סוף להכניס את המסגרות הפרטיות לפיקוח, וגם המסגרות שכבר מפוקחות לקיים את האכיפה באופן ממשי ורציני. אוקיי, אני מאוד מודה לך גברתי שהגעת אלינו לאולפן והערת את עינינו בעניינים האלה.